ערד, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך לכל הקהל הקדוש והנכבד שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. נזכיר קודם כל בעזר השם שכל דברי התורה שיהיו כאן היום יהיה לעילו נשמת המנוח היה לי עליו בן תדלף זכרונו לברכה, רוח השם תניחנו בגן עדן, וגם גונדרית אברהם בת אדסטה ציאגי צגאי אילי איילי בן גונדרית פסה, סליחה, זה בלי ניקוד פה, אל תחזרו. פסה, היה לי בן גונדרית ומדהנה. היה לי בן גונדרית. רוח השם תניחם בגן עדן, הם וכל מוצא לשכמי אמר, מקל לכם וסליחות, וכן יהי רצון ודאמר אמן. קהל קדוש, היום בראשית דבריי אני אגיד ש... כולם צריכים להיות ערים למצב שיש פה היום. אני יכול להגיד לכם שבדרך לכאן, בערך 18 דקות מכאן, עברנו בדיוק ליד הבסיס שאני שירתתי בו במשך 6 שנים. זה היה בנבטים. וככה בדרך לפה עשיתי גם טלפון לאחד המפקדים שלי, ואמרתי לו שאני אשמח אם הוא גם יבוא לפה היום. אז הוא אמר שהוא כן יבוא. במקום אחר, בבסיס אחר, שאלתי מה המצב היום, איך קורה, אז הוא אמר לי תוהו ובוהו. אמרתי לו למה? הוא אמר לי שהיה פה באזור כמה וכמה מהנפילות שהפציצו אותנו האיראנים ממחשימם, והיה פה לא חד ושלום אבדות בנפש, אבל היה פה הרבה נזק. ואני רוצה להגיד לכם איזה משהו לפני השיעור שאמרתי אותו לפחות בשני השיעורים האחרונים שלי. בשיעור האחרון זה היה מיד אחרי ראש השנה, זה היה בכפר סבא. אמרתי שמה שאנחנו אומרים בראש השנה, עלה אלוהים בתרועה, אדוני בכל שופר. תדעו לכם ששבוע שעבר הקדוש ברוך הוא עשה לנו בעצם קדימון, ממש קדימון, למה זה השופר הזה שהולך לעתיד לבוא, ובעזרת השם עתיד לבוא עלינו אך ורק לטובה, שמשיח צדקנו יתקע בשופר. מה זה היה ההזקה הזאת בכל הארץ, שכל האנשים נבהלו, וגם עבדכם הנאמן היה באמצע שיעור בחריש, זה היה בדיוק רבע שעה שהשיעור התחיל, ואז התחילו ההזקות, וכל ה... אנשים שישבו מלפניי זה היו אנשים שבעצם הפנים שלהם נהיו בצבע לבן, כולל עבדכם הנאמן, שאתה לא חושב על שום דבר אחר חוץ מה... אתה לא חושב כמה עוקבים יש לך באותו רגע, אתה לא חושב כמה לייקים קיבלת, אתה לא חושב על שום דבר, אתה חושב וואו, איך אני ניצל עכשיו. אז אתה בורח לתוך הממד ביחד עם כל האנשים, וכולם שם בתפילה ובזעקה ובשיר למעלות ואתה שומע, תחשבו שכניתי את האוטו נגיד 100 מטר מפה, אז ב-100 מטר האלה זה היה בדיוק המיירט שאיפה שאני ראיתי את כל ה... אתה נמצא בתוך איזה סרט שאתה לא מאמין. אז זה בדיוק הדבר שעלה אלוהים בתרועה, אדוני בכל שופר. זה בדיוק המהלך הזה שהולך לקרוא בימי הגאולה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו פשוט הקדמה קטנה, מה זה שהוא מעביר את הכל תרועה שלו בכל הארץ, וכמה בן אדם צריך להיות באמת נחרד לאותו היום הזה, מה היה המצב שלי באותו היום. כי הרבה אנשים לא יודעים את זה, אולי זה לא מתקשר באופן עקיף אפילו למה שאני הכנתי פה היום, אבל אני רוצה שתדעו את זה, שאנשים צריכים להיות מוכנים ליום הזה, ליום הגאולה, ובעזרת השם היום אנחנו אדבר אולי על אחת המצוות שלעניות דעתי, ואני לא אומר את זה מלשון כתרוג, או זה אחד המצוות שככה אומרת הגמרא במגילה, שבהן גם תלויה הגאולה. אומרת הגמרא שמה שהיה אחד בעולם שהשם שלו רשע מאוד, עשיו הרשע, ככה הקדוש ברוך הוא קורא לו. הקדוש ברוך הוא לא שונא אף אחד מבני ישראל,
מבני בניו של יצחק, אברהם. אבל אחד כתוב עליו שהוא שונא אותו. כתוב, השם שלו זה עשיו הרשע. שנאמר, הקדוש ברוך הוא אמר, את יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. הוא ממש שונא אותו. אבל, עם כל השנאה הכי גדולה, ככה אומרת הגמרא במסכת נדרים בירושלמי, שעתיד עשיו בימות המשיח להיכנס לגן עדן עטוף בתלית. ככה הגמרא אומרת. והוא מוריד את התלית שלו ורואים אותו כל המלאכים בגן עדן, ככה הגמרא אומרת שמה. אומרים לו, מה אתה עושה פה? איך הגעת לכאן? אמר להם, אני רוצה להגיד לכם משהו אחד ואני יוצא. ותוציאו אותי גם אם צריך. אם תראו לי עוד בן אדם אחד בעולם שעשה כיבוד אב ואם כמוני, אני יוצא. כל המלאכים השתתקו, כמו השקט שיש פה, ככה. אין. אין אחד בעולם הזה, אומרת הגמרא, שזכה לכיבוד הורים, שעשה את הכיבוד הורים כמו עשיו הרשע. ומה הוא היה עושה, אומרת הגמרא? מה הוא היה עושה, אומר המדרש בראשית רבה? אומרת התורה שמה, שלעשיו היה בגדים ליום חול. היה לו בגדים שהוא הולך לישיבה, היה לו בגדים של יום טוב, של חג, היה לו בגדים של יום שבת, והיה לו בגדים שהוא הולך לראות את אבא שלו. מיוחדים, הכי מיוחדים. איזה בגדים? עטורים מזהב. שואל המדרש, אבל יצחק, אבא שלו עיוור, יצחק לא רואה. אומר המדרש, נכון, זה לא היה בשביל יצחק, זה היה בשביל עשיו. שכל פעם שהוא היה מגיע לאבא שלו, הוא היה מסתכל על הבגדים והוא אומר, עכשיו עם מי אני נמצא? עם אבא שלי. כי הבגדים מזכירים לאדם את המאורה. בגלל זה צריך ללבוש בגדים יפים ליום שבת, לחג. למה? שכל פעם שבן אדם מסתכל על התלית שלו, על הבגדים שלו, מה הוא יזכר? שאיזה יום היום? אומר המדרש רבה, בדיוק אותו דבר היה עם עשיו. עשיו היה רשע, אבל מה שהחזיק לו המצווה זה זה. למה אני אומר לכם את זה? כי הגמרא אומרת, שעד שלא יעלה הכיבוד הורים של יעקב על עשיו, שנאמר ויצעק, עשיו זעק בחרדה גדולה, שיעקב לקח לו את כל הברכות, אבל אני קיבלתי איתה בכל החיים, איפה אתה איתה? אומרת, על השלוש דמעות שהוא הוריד באותו רגע עשיו, עד שהכיבוד הורים של יעקב, שזה אנחנו עם ישראל, לא יעלה על הכיבוד הורים של עשיו, לא יבוא הגואל. אני רוצה להגיד לכם משהו. למה דווקא התחלתי בדבר הזה של הגאולה ואיך זה מתקשר לעניין של הכיבוד הורים. אומר זוהר בלק דבר נפלא מאוד. היו שני גואלים לעם ישראל. מי הם? מי הם שני הגואלים של עם ישראל? או, לא. גואל. מי הוא הגואל? מי זה שגאל אותנו? משה. יפה. משה ומי עוד? מי גם היה איזה גאולה? ו? לא. לא. מי זה שגאל אותנו בפורים? מי זאת? אסתר המלכה. אומר הזוהר הקדוש, רבותיי, תקשיבו טוב איזה חזק. מה משותף לאסתר המלכה ולמשה רבנו? מה המשותף שביניהם? איך? תגידו בקול, אל תתביישו, זה אתם ביישנים. תגידו בקול. גאלו את עם ישראל, אבל מה משותף עוד ביניהם? שניהם היו בבית המלוכה. שני, יפה, מה אמרת? בבית המלוכה של ה... יפה מאוד. זאת אומרת, אסתר, מי זה שגידל אותה? מרדכי. ומי זה שגידל את משה רבנו? איך? פרו. שניהם גדלו בלי הורים. למה? אומר הזוהר, מי שהולך להיות גואל של עם ישראל, אסור לו להיות פגום אפילו במחשבה בכיבוד הורים. במחשבה. להגיד במחשבה חז ושלום. בוא נה, איזה אבא, אבל יש לי חז ושלום, כן? סתם, במחשבה. שזה הפגם הכי גבוה, כן? יותר מהמעשה עצמו. ככה אומרת התורה וכו', אנחנו לא ניכנס לזה. אבל במחשבה, בדיבור ובמעשה, מי שהולך להיות גואל של עם ישראל, בחיים לא יכול להיות פגום בכיבוד הורים. אין דבר כזה. תדעו לכם שרוב האנשים, לא כולם, אני אף פעם אני לא מכליל אף פעם, אבל רוב האנשים
המצליחנים שיש בעולם, תסתכלו איך הם כיבדו את ההורים שלהם. שימו לב מה אני אומר לכם. מהגויים שלא מצווים, עד ליהודים כמובן שמצווים. כל האנשים הכי מצליחנים שיש, בין אם שומרי תורה או מצוות, בין אם הם לא, שומר על הכיבוד הורים, תהיה לך הצלחה בחיים. אומרת המשנה בפאה בירושלמי, אלו מצוות שהדה עושה אותם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, ואיך זה מתחיל? כיבוד הורים. כיבוד הורים, גמילות חסדים, הכל, הכנסת אורחים, מה שתעשה. אבל אין לך את הראשון שזה כיבוד הורים, כל מה שתעשה אחרי זה, זה לא קיים. כי לקדוש ברוך הוא מה שהכי חשוב בעולם, תקשיבו לי מה אני אומר לכם, זה לא אני, זה התורה צועקת את זה. אל תפגע בשותפים שלי. שלושה שותפים באדם, אומרת הגמרא במסכת נידה, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. שלושה שותפים יש להם באדם. למה היה חשוב לי ככה להגיד את זה? מצד אחד אי אפשר להגיד שזה לטובה, כי אתה רואה הרבה רע, אבל זה לא אני אומר את זה, זה המדרש אומר את זה, מדרש שיר השירים. אמר רבי ינאי, אם ראית דור אחר דור מחרף ומגדף ספה לרגלי מלך המשיח, הדר הוא דכתיב כמו שכתוב, אשר חרפוך עקבות משיחך. אם ראית דור שלא מכבד את ההורים שלו, מחרף ומגדף, דע לך, צפה לעקבותיו של מלך המשיח. תדעו לכם, רציתי להגיד את זה בסוף השיעור, אבל אני אגיד לכם את זה עכשיו. מי שאולי ראה את הסרטון הזה או לא, שעשיתי לפני כמה שנים על העדה הקדושה, העדה האתיופית. אני לפני 20 שנה הייתי עובד באולם אירועים, שהייתי עוד בחור כזה צעיר ונחמד כזה נאה. אז הייתי שם רב מלצרים, היה ראשון, שלישי וחמישי אירועים של העדה האתיופית. הייתי עומד בכניסה, אז אני מתוודא בפניכם, לא הייתי שומר תורה ומצוות, יותר מ-20 שנה אפילו לא הייתי שומר תורה ומצוות, אבל הייתי רואה מחזה, אין מחזה כזה. כל מי שנכנס, נכד, בן, יורד על הרצפה, מנשק לסבא, לאבא, את הרגליים, את הברכיים. לא כמונו הספרדים בידיים, נשיקות. אתם יודעים איזה חסר זה היום, הכבוד הזה? אתם יודעים איך זה נשכח? אומרת התורה, אתה יודע למה? כי שאין בושה, אין כבוד. איפה שנגמרת הבושה, שם גם נגמר הכבוד. אומרת הגמרא, ברי קרא דאבוה, הבן בעולם הזה זה הברכיים של אבא שלו בעולם הבא, בגלל זה הם מנשקים את הברכיים, בגלל זה הם היו מנשקים. ועד היום איזה מישהו אמר לי באיזה סוף השיעור, הרב, זה כבר לא עושים את זה יותר, זה הדור הקודם. עוד שנייה פרצתי בבכי שהוא אמר את זה. אמרתי לו, עד כדי כך התרחקנו מהדור הקודם שכבר אין את זה היום? כל כך כאב לי לשמוע את זה, שאין את הדברים האלה היום, שאין את את המינימום כבוד הזה. יש מישהו מחדרה, הוא אברך, היום הוא אברך, עד לפני איזה כמה שנים הוא לא אברך, 9 ילדים הם במשפחה שהוא בריאים. אומר לי, הרב, אני הסנדוויץ', אני באמצע. אתה יודע מה זה היה בשבילי לדבר עם אח שלי הגדול? לא דיברתי על אבא שלי, על אח שלי הגדול. איזה קומבינה זאת הייתה, איזה קומבינה זאת הייתה, צריך לדבר עם אח שלי הגדול. וואו, הוא לא בן אדם כזה מבוגר, הוא בן 40 ומשהו. איזה כבוד היה פעם. גם זה כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך. למה כתוב את פעמיים? לרבות את אחיך הגדול. שכמו שאתה מקבל את אבא ואמא, צריך לכבד גם את אבא שלך, את האח שלך הגדול. עד כדי כך התורה אמרה. אני אומר לכם, רבותיי, שלא חס, אני אומר את זה באמת, שאף אחד לא ייפגע ממני השיעור הזה. אני אומר את זה כמעט בכל שיעור, כי אני יודע שיש אנשים שנפגעים ולוקחים ללב ואומרים לא, אני לא כזה. אני בא ואומר את הדברים, ושנצא מפה מהדלת על מנת שנשתפר, לא על מנת שמישהו יכעס ויגיד זה רף קיצוני, זה רף קיצוני. שלוש אנשים
בזמן האחרון שאמרו לי שאני קיצוני בפנים, לא אלה שאמרו שאני לא אשמע, בפנים שלוש אנשים שונים מקצוות הארץ, שלושתם באו אליי עם בני משפחה שלהם שאני אעזור להם, אחרי שהם אמרו בשיעורים שלי שאני קיצוני. הרב, עולה לדבר עם הבן שלי, הרב, עולה לדבר עם האחיינית, הרב, תדבר עם שככה היה לי טוב. למה? הדברים שאני מדבר אותם, אני מביא אותם מהחיים. אני מביא אותם ממה שאני שומע כל יום, ממה שאני רואה, ממה שאני חווה, מהדברים האלה. שאני אומר לכם, כמה חשוב, כמה חשוב, אתם לא יודעים הדבר הזה, הכבוד שעושים הילדים להורים שלהם פה בעולם הזה, גם שההורים לא נמצאים פה. שככה אומר הזוהר, שהילדים מתנהגים פה בטוב ובנעימים בעולם הזה, קוראים להורים האלה בעולם הבא, אומרים להם, זה הילדים שלכם? הם אומרים כן. שמים להם כתרים על הראש, שמים להם כתר על הראש, כמו שהזוהר אומר, רבי עקיבא אמר את זה, כמו שהזוהר ככה כותב. היום, במצב הזה של היום, שאתה רואה שלצערנו הרבה הורים עוזבים את העולם הזה, עוזבים את העולם הזה, ומשאירים פה ילדים במחלוקות על דינים של ירושות וכל מיני דברים כאלה שעושים הרבה בלגן, ולפעמים גם ההורים אשמים בזה שהם לא תקנו את הדברים האלה לפני שהם הלכו מפה. ואומר הזוהר, באותו זוהר, קוראים להורים האלה עוד פעם, אומרים להם, תראו שירית בשרכם השארתם פה בעולם הזה. על אותם הילדים שרבים ביניהם, על אותם האחים שרבים ביניהם ומכים את אותם ההורים האלה, אם הם היו אשמים חלילה, כן? במכות של אש, על זה שהילדים שלהם פה רבים למטה. אנשים חושבים שכיבוד הורים זה ללכת ולנקות את הקבר, או להתקשר לאבא, לשאול אותו מה קורה או מה נשמע. לא. אחד הדברים הכי חשובים זה לשמור על האחדות במשפחה. זה הכבוד הכי טוב בשבילהם. כי הברכה הכי גדולה שיש בעולם, אומר רבי שמעון בר חלפתא, זה השלום שיש פה בארץ. זה הברכה הכי גדולה שהאדם יכול אי פעם בחיים לקבל מאת השם יתברך. תכף יום הכיפורים. מגיע סליחה לחיים וכל שכן לנפטרים. שבן אדם שפגע חס ושלום בהוריו ונפטרו מן העולם, צריך ללכת עם 10 אנשים על הקבר ולבקש ממנו סליחה ומחילה. וכל שכן שאבא ואמא חיים, ללכת ולנשק את ידיהם בערב יום הכיפורים ולבקש מאבא ואמא סליחה. הרי לא היה לי איזה מקרה אחד בקריאת משה, זה היה ברחובות, שהלכתי לשם ודרשתי באיזה שיבה, 3 בנים שקברו את אמא שלהם, או 4, אני לא זוכר. אני רק זוכר שבא אליי הילד הקטן אחרי השיעור ובכה לי ותפס לי בחליפה, אני לא אשכח את זה אף פעם. אמר לי, הרב, אני רוצה שאמא תחזור, הרב, אני מתחנן אליך, בבקשה שאמא תחזור. אמרתי לו, אני לא, לא, היא לא יכולה לחזור, ראו שלי. אמר לי, הרב, לא דיברתי עם אמא שלי 12 שנה, הרב. אני מבקש ממך שהיא תחזור. כאילו, האוף שלי לא יכולה לחזור. כמה אנשים פה בקהל יש להם אמא, הם לא מתקשרים אליה, לא שולחים לה איזה הודעת בוקר טוב עם איזה לב. האמא הזאת מוכנה לעשות בשבילך עד סוף העולם, מסוף העולם ועד סופו. וככל שהם, ואומרת הגמרא, ככל שהזמן עובר והם מתבגרים, הם הופכים להיות עוד פעם ילדים, הם עוד פעם רוצים תשומת לב, הם עוד פעם רוצים שתשבו איתם. אתה החלפת להם, הם החליפו לך, עכשיו הם רוצים שאתה תהיה איתם ותעזור להם. לא שחד ושלום תדחוף להם איזה פיליפינית, שהיא והיא והיא, אמא לא הביאה לך פיליפינית, אמא לא שמה אותך באיזה בית אבות, שזה לא בית אבות, זה בית יתומים. אמא טיפלה בך ועזרה לך ונתנה לך כל החיים. אומר המדרש רבה על רבן גמליאל, שהיה קודש קודשים לשם, נשיא ישראל, הבן אדם הכי עסוק בעולם, הבן אדם הכי עסוק בתבל,
היו יודעים התלמידים בבוקר שצריכים ללכת ללוות את הרב מהבית, היו באים, הרב לא בבית, הרב צריכים את הרב, הרב צריך את החתימה שלו. פעם לכל הניסים היה לא את החתימה עם מת, היה חתימה עם טבעת. הרב צריכים אותך עכשיו. עכשיו אני עם אבא שלי. אבל הרב, יש בית דין, אלמנות, צריכים כל הגט. שמעת מה אמרתי לך? עכשיו אני נמצא עם אבא שלי. עכשיו אני משמש את אבא שלי. הבן אדם הכי עסוק שיש. עכשיו אני עם אבא שלי. אך, כמה התורה הזאת כל כך דאגה לכבוד הזה של ההורים. איזה דבר זה, אנשים לא יודעים, וחס ושלום, אני לא אומר שכולם כאלה. יש אנשים שמזלזלים בזה, לא נותנים לזה יד. לא, אני אומר לכם, היה לי את זה מול העיניים. סבתא שלי עליה השלום, אישה בת 70, עליה השלום, טיפלה באבא שלה בן 96. סבתא, למה את לא באה? אני עם סבא. אבל יש היום איזה, לא, אני לא יכולה לבוא. אבל סבתא יש, לא, אני עם סבא. אין, אי אפשר. סבא רבא שלי. היא מטפלת בו. לא הסכימו, לא פיליפינית, לא כלום. בת יחידה שלו מתוך 5 אחים. רק אני מטפלת באבא שלי. זה הדור של פעם. שהם ראו מה זה תורה. לא היו דתיים אפילו, אבל ראו מה זה תורה. מה זה כבוד. מה זה לכבד את ההורים באמת. אבא נכנס בדלת, כולם עומדים. בכה לי איש מילואים אחד. לא זוכר כמה ימים הוא היה בעזה. הוא נחשב איזה 80-90 ימים. הוא נכנס בדלת, הבן שלו עם הראש בתוך הטלפון. לא קם אליו אפילו. לא רץ אליו. לא חיבק אותו. אתם יודעים למה זה? שאין תורה. כי בתורה מלמדים אותך שאבא ואמא זה שווה אלוקים. לא זורקים את הילדים באיזה בית ספר שמלמדים אותם, ליבה, ליבה, זה חשוב, בסדר. הילד ילמד חשבון, הילד ידע מה זה מתמטיקה, ידע לשון, מקווה שהוא לא יחתוך עם הלשון שלו אנשים. אבל שידע גם מה זה אבא ואמא, שאבא ואמא שווה הכל בחיים. רבי טרפון, אומרת עליו הגמרא מסכת ברכות בירושלמי, לא היה עשיר כמוהו. הוא יכל לממן לאמא שלו ולאבא שלו את כל מה שהם צריכים. יום אחד הוא בא לנגר, אמר לו, אני רוצה שתכין לי מיטה. איזה מידות הרב? תכין לי 1.80 מטר אורך על 1.90 מטר רוחב, 1.20 מטר גובה. אמר לו, 1.20 מטר גובה? זה לא גבוה? אמר לו, אתה יודע, 1.20 מטר גובה. אבל הרב, זה גבוה. אמר לו, אני משלם, אתה בונה. טוב, עובר שבוע. הרב, המיטה מוכנה, אתה יכול לבוא לקחת. באו התלמידים, הרב, להרים את המיטה. הרב, המיטה לא גבוהה קצת? אמר לו, אני ביקשתי שתבואו, לא שתחוו את דעתכם. תבואו את המיטה. לוקחים את המיטה, שמים, נכנסים בדלת. הרב, רבי טרפון דופק, אמא, בואי, הבאתי לך מתנה. מה המתנה? מיטה. אבל רבי אומרת לו, זה גבוה. אמר לה, נכון. כל פעם שתרצי לעלות ולרדת מהמיטה, תקראי לי. אני רוצה שתפגשי את הגב שלי, שאני אהיה על 4, ואז תרדי מהמיטה. בנה מיטה גבוהה בכוונה. לכבד את אמא שלו. יום אחד גנבו לאמא שלו את הסנדלים. מהפתח של הדלת, פעם לא היו באים עם כל הנעליים הביתה. היה פעם איזה מינה כזה קדום, לשים את כל הנעליים יחוץ לבית. גנבו לאמא של רבי טרפון, אומרת הגמרא. מה עשה רבי טרפון? הלכה לו על הידיים, עד העיר. הידיים של רבי טרפון יהיו דם. אמא שלי לא, היא לא תלך על הפר, היא תלך על הידיים שלי. עד העיר. עד שהוא קנו לסנדלים שם. לא. יום אחד רבי טרפון חלה. היא באה עם התפילין שלו לבית כנסת. בבקשה, תתפללו עליו, על רבי טרפון בני, בבקשה. מה יש לו? הוא חולה בבית שהיה מכבד אותי ביותר מדי. ככה אומרת הגמרא. הרבנים שאלו אותה, תספרי לנו באיך הוא היה מכבד אותך. איך, מה הוא יעשה? אז היא סיפרה את מה שאמרנו עכשיו.
גברתי, תדעי לך, שהוא אפילו לא כיבד אחד מאלף ממה שהתורה ביקשה. על הפסוק, כבד את אביך ואת אמך, הרב עובדיה הוציא ספר כזה של הלכות. ככה וככה. אפילו כתוב שם מאיזה מרחק אתה צריך לקום משאתה רואה את אבא שהוא מגיע. תלמיד חכם עובר לידך ב-400 שלך, בשתי מטר שלך, אתה צריך לקום. אבא, אתה רואה אותו? מ-116 מטר אתה צריך כבר לקום. אבל הרב, עד שהוא בא עם ההליכון וזה, קום. קום. זה כבוד של קודשא בריך הוא, קום. אני אומר לכם את זה היום. יש פה גם הורים, יש פה גם ילדים. יש לא מעט אנשים שלצערנו הרב, הם הביאו את המצב את זה על עצמם. מקווה שזה לא פצצה שעומדת להתפוצץ פה. השנייה, שומע את ההתראות האלה. יש הורים, חד ושלום, לא עלינו, שהם הביאו את המצב הזה על עצמם. אבל הרב, הבאתי לו הכל. אתה יודע מה עשיתי בשבילו? אתה לא מאמין, הבאתי לילד הזה הכל. אתה יודע איזה שפע היה לנו בבית? נכון. שפע זה גם אותיות פשע. הבאת לילד שלך הכל, לא החסרת ממנו כלום, עשית בזה טעות מאוד גדולה. ביום שלא יהיה לך, הוא יזרוק אותך. ביום שלא תביא לו, לא כולם, כן? ביום שלא תביא לו, מגיד לך, אסתה לה ויסתה, להתראות. קהל קדוש, אני אומר לכם, השיעור הזה זה גם למי שיש לו הורים, ברוך ברוך השם, שיחיו פה כולם עד גיל 120 בעזרת השם, בבריאות איתנה לכולם. וכל שכן אומרת הגמרא למי שההורים שלו לא פה. אומרת הגמרא, מכבדם בחייהם ובמותם יותר מבחייהם. שכל החיים ההורים האלה עשו בשבילך ונתנו לך והביאו לך. אני אומר לכם את זה על עצמי. ברוך השם, עד שאני בעצמי לא נהייתי אבא, לא הבנתי מה ההורים שלי עברו. מהחיסונים ומהטיפת חלב והבתי חולים ולא מרגיש טוב ומעון ובית ספר ולך תביא את הספרים וזה לא ילד אחד, זה ברוך השם כמה ילדים. אתה אומר, מה זה הדבר הזה? זה לא יכול להיות שיש דבר. מאיפה כל הכוחות האלה? איך יש את הדבר הזה? איזה כוח! והיום שהאימא מבקשת ממך משהו, אוף! עוד מעט, עוד מעט. עוד מעט, עוד מעט. עוד מעט. מה אוף? אתה צרחת בלילה שאתה רוצה דייסה, גם אמרה לך עוד מעט, עוד מעט. שאימא מבקשת ממך לפנות את השולחן, עכשיו אתה קונה את הגן עדן שלך. עכשיו, עכשיו. אפילו שהיא אומרת לך, לך תוריד את האשפה, זה גן עדן. לך תוריד את הזבל. אתה אומר לה, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, אני לא רוצה גן עדן, אתה אומר. אסור לסתור את דברי ההורים, ולקיים את כל מה שהם אומרים לך. רק דבר אחד, לא נגד הבורא. אם אבא אומר לך, אמא אומרת לך משהו נגד, לעשות נגד השם, אתה אומר, אי אפשר. למה? אומרת התורה, אומרת הגמרא, גם הם חייבים בכבודי. אומר הקדוש ברוך הוא, קדושים תהיו כי קדוש אני, איש אבי ואמו תיראו, ועת שבתותיי תשמורו. רש"י אומר, מה הקשר בין איש ואבי תיראו? אפילו אבא שלך אומר לך, תחלל, תעשה אפילו מצווה מדרבנן, הוא אומר לך, אל לא, אל תקשיב לו. אבל בהכל חייב להקשיב לו. סוף השיעור אנחנו נחזור על הכל עדידה, מבטיח. הכל בסדר. אני רואה שגם השמות פה זה שמות שבסדר. אפשר... כל פעם שמתקשרים אליי לזה, אם אפשר להזמין שיעור תורה, שואלים עם הרב אתיופי, כי משפחת סבת, אז זה כמו סאבת. כן, אז זה הכי קטע. אז הוא אומר, לא, הרב לא אתיופי, אבל הוא מאוד אוהב את האתיופים, את העדה האתיופית, אני מאוד מאוד, באמת, אני אומר לכם, היה לי חייל, כשאני אומר היה לי חייל, אז אני לא אוהב תמיד להגיד שאני הייתי המפקד שלהם, אלא הם היו המפקדים שלי, הם אמרו לי תמיד מה לעשות.
שקראו לו קאסו. היינו הולכים אליו לכל מיני ביקורי בית, אני לא אגיד איפה זה שלא יהיה אחד ושלום איזה הלבנת פנים או משהו כזה, אבל זה היה באיזשהו מקום פה בארץ כמובן. היינו באים אליו הביתה, וואי איזה כבוד, איזה אירוח, איזה יופי. אתה יושב עם ההורים שלו סביב השולחן, יום אחד אני לא אשכח תמונה, יש לי בראש, אני אומר לכם, אני אומר לכם את זה ובא לי לבכות. יש קטע שתמיד היו מראים לנו אותו כל שנה על מבצע משה, שעלו לארץ פה ואמרו, הבאנו שלום הלחם ושרו את זה וזה, וזה הכי קורע אותי מהכל. אבא שלו היה באותו המבצע. אז הוא סיפר לי שהוא זוכר מאתיופיה, אומר לי, הרב, יש משהו שאני זוכר, אמא שלי איך היא הייתה עושה את השבת, בא לי לבכות, הוא אומר. בא לי לבכות שאני זוכר איך אמא שלי הייתה עושה לנו שבת שם. בא לי לבכות. אמרתי לו, למה אתה? הוא אומר לי, למה? ואז הוא היה מתחיל לבכות. למה אתה בוכה? מה קרה? הוא אומר לי, אני מצטער שעלינו לפה. אמרתי לו, למה? מה קרה? אומר לי, תראה איך הילדים התקלקלו. תראה איך הנוער, מה קרה לו? עבד הבושה, עבד הכבוד. אומר רבי נחמן מברסלב שעובד הבושה, עובר הכבוד. הבושה זה הערך הכי גדול של עם ישראל. מבני בניו של אברהם אבינו, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. מה הראשון? ביישנות. אם איבדת את הבושה שלך, כל הלך. כי עם ישראל, העם היהודי, על הפנים שלו זה בושה. אתם יודעים, איפה פעם היו הולכים, איפה פעם היה המקום שכולם מתקפצים בו על מנת למצוא אישה? איפה זה היה המקום הזה? פעם, בימי קדם. לפני שהיה כל האינסטגרם והסתגנו ו... איפה? בשדות, זה קרוב, יפה. יפה! חזק אתה, כל הכבוד. באר מים. למה? מה יש בבאר? עודו. כמו משה רבנו. מה? איפה הוא הכיר אותה? יפה. איפה הוא ראה יעקב את רחל? איפה הוא ראה... כולם שם נפגשו שם. נכון? למה? מה יש במקום הזה? לא. לא, יש, אבל מה... למה? מה יש שם? לא. זה קשור למים, יפה. איך זה מתקשר? תקשיבו, נשים, זה בשבילכם, זה לא בשבילנו. אני סתם שואל אותם. זה יותר בשבילכם, זה לא בשבילי. תארה. איך? תארה, נו. מה עוד? היום, להבדיל אלפי הבדלות, היו מכירות, היום הכירים אנשים בבר מינן, נכון? גם שם יש שתייה וזה, נכון? בבר מינן, אחרי זה... בדיוק, כמו בר. כמו בר, רק זה בדיוק. אין את האלף של השם. יופי. מה, למה בבר? תקשיבו טוב למה. בבאר, בואו נראה שהם ישבו, נכנסים אנשים... תקשיבו טוב למה בבאר. בבאר רואים איך האישה מתכופפת. היא מתכופפת על הברכיים בצניעות, או היא מתכופפת בצורה לא צנועה. שם היו בודקים את הצניעות של הבן אדם. איך מתכופפים למים, לקחת את המים. צניעות זה בושה. בושה זה כבוד. אני יודע שיש פה גם נשים וגם גברים. אני אגיד לכם שני דברים שאני עומד אחריהם ביד רמה. אם ראית אישה שלא מתביישת לפרסם כל מיני דברים לא צנועים שלה, אל תלך איתה. אל תלך עם אישה כזאת שרוצה להראות את עצמה ולהציג את עצמה, והיא בלשון העם, סליחה שאני אומר את זה, פצצה, כי כל החיים שלך יהיו פצצות. מי שרוצה ואין לו בושה, ויש לו, כמו שהתורה כותבת, אורחות צדיקים, עזות פנים, זה בן אדם שמעז להכל. גם גבר אותו דבר. כי אם ראית או ראית
גבר שלא מכבד את ההורים שלו, אני אומר לך, אף פעם אל תתחתני איתו. אם ראית אישה שלא מכבדת את אמא שלה, אל תתחתן איתה. או את אבא שלה. למה הרב? למה אתה כזה קיצוני? תדע לך, כל היהדות כולה, הכל, זה הכרת הטוב. אם ראית אדם שהוא כפוי טובה להורים שלו, זה הבן אדם הכי מסוכן על הפלנטה. הכי מסוכן. כי הם נתנו לו הכל בחיים. הכל. מי אתה בכלל? או מי את בכלל לעומת ההורים שלו או ההורים שלה? לא משנה מה תיתן לה, היא אף פעם לא תכבד אותך. היא אף פעם לא תאריך אותך, כי אם אותם היא לא העריכה, איך היא תאריך אותך? אם הוא לא העריך את ההורים שלו, איך הוא יעריך אותך? איך הוא יכבד אותך? אני לא מדבר עכשיו על מקרים קיצוניים, שהיו הורים אחד ושלום מתעללים או דברים כאלה. לא, מדבר על רוב ההורים, כי רוב ההורים הם הורים טובים. רוב ההורים הם רוצים בטובת הילדים שלהם. רוב ההורים הם רוצים למסור נפש על הילדים שלהם, רוצים בטובתם, רוצים בלימודים הטובים שלהם, רוצים בערכים הטובים שלהם. ב-100% אני בטוח בזה. 100 על 100. אבל מישהו כפוי טובה, 100 על 100 אני בטוח שהוא הבן אדם הכי מסוכן בעולם. כי אומר שלמה המלך, מי שיש בו כפיות טובה, לא תמיש רעה מביתו לעולם. ככה אומר שלמה המלך. הכופר בטובת חברו והמשיב רעה תחת טובה, לא תמיש רעה מביתו לעולם. מה הוא לווה רשע ולא ישלם? זה ילד שכל חייו ההורים שלו נתנו לו, והוא משיב להם רעה. זה נקרא לווה רשע ולא מחזיר בחזרה. אפילו שהתורה לא צוותה אותך להחזיר בחזרה. עכשיו, מישהו מהקהל פה יבוא לאירוע שלי. ישים לי $1,000 במעטפה. סבבה? נכון נחמד? בא אליי לאירוע, שם לי $1,000. אני לא יכול להחזיר לו. אבל מה יש לי אליו? הכרת הטוב. אין מצווה ביהדות החזרת הטוב. יש מצווה ביהדות הכרת הטוב. עכשיו בן אדם עשה לי טוב, אני אשיב לו רע? לא. דרך אגב, בלי שום קשר לשיעור הזה, לקראת יום הכיפורים הזה, יש לכם את היום, את מחר, וקצת ממחרתיים. לעשות חשבון נפש לשנה החדשה, במי פגעתי, במי עשיתי לא רע, למי דיברתי לא יפה בשכונה, את מי קיללתי בקבוצה, את מי השפלתי בפייסבוק, באינסטגרם, בכל הגיהנום הזה, למי עשיתי שיימינג, למי דיברתי לא יפה בכיתה, בבית ספר, בכל המקומות. ללכת ולבקש ממנו סליחה ומכילה. ללכת, עוד פעם אני אגיד את זה, ולהתחנן שיסלח לסליחה ולמכילה. כי בלי זה אי אפשר לעבור את יום הכיפורים. אי אפשר. בטח מהאנשים הכי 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 קרובים אליך בעולם. בטח מהאנשים שאתה הכי חייב, הכי חייב להם. שמי זה? בוודאי שזה ההורים שלך. אתם לא יכולים לעשות להם טלפון כל יום? תעשו. תעשו שעון מעורר עם אמא, עם לב, בשעה 11:10, תקשרו אליה. אמא, מה שלומך? הכל בסדר? איך את מרגישה? הכל טוב? יופי, גם לאבא אותו דבר. אבא, איך אתה מרגיש? הכל טוב? הכל בסדר? איך איתך? אתה מרגיש טוב? יופי. אתם לא יודעים איזה נחת רוח זה. היית איזה חיוך ככה העלית, איזה חיוך יפה, נכון? ככה הם גם יעלו חיוך. שהם יחייכו, הקדוש ברוך הוא יחייך אליך. שהם יהיו עצובים בגללך, הקדוש ברוך הוא יגרום לזה שאתה תהיה עצוב. אתם יודעים, אני לא דיברתי על זה בכמה שיעורים שלי האחרונים. יש פשע מאוד גדול בעולם הזה, שאני עשיתי עליו לפני איזה 3 שנים 2 שיעורים. קוראים לפשע הזה ניכור הורי. זה 2 הורים גרושים שאחד מהם מנקר את הילדים מההורים. לא נותן להם לראות אותם. או מסית אותם נגדם. או עושה עוד כמה דברים כאלה מרושעים מאוד. לפני כמה ימים
בגלל שאנשים ככה הכירים אותי ויודעים שאני מדבר על זה, שלחו לי איזה פסק דין של איזה עורך הדין, שלפני כמה ימים אמא צריכה לשלם לגרוש שלה, אישה צריכה לשלם לגרוש שלה, 500,000 שקל, תקדים בבית משפט, על ניכור הורי של 4 שנים. אני אומר, הלוואי כולם יהיו כאלה. אבל בהמשך לזה, שיש פשע שנקרא ניכור הורי, יש פשע יותר גדול מזה, שנקרא ניכור הורים. שאבא לא יסתדר עם אבא שלו, איך הוא רוצה להעניש אותו עכשיו? הוא לא מראה לו את מי? את הנכדים. זה פשע נגד האנושות. זה יותר גרוע מניכור הורי. כי תשאל פה כל סבא היום שיש לו נכדים, את מי הוא יותר אוהב? את הנכדים או את הילדים? תשובה חד משמעית. ואם אתה עושה דבר כזה היום ונורא, אין לך שם בתורה כמו של מנוול. כי מה השם הסבא הזה שרבת איתו על הירושה, או על איזשהו כסף, או על איזשהו אלבון בשולחן שבת, שאתה לא רוצה להראות לו את מי? את הנכדים? הרי הוא חיכה להם כל החיים. אומרת התורה שיעקב אבינו בא ליצחק עם כל השבטים, אמר לו, וראה בנים לבניך. מה אמר לו? שלום עליך ישראל. מי זה ישראל? יעקב. אומר הפירקי דרבי אליעזר, לא היה יום קדוש ושמח ליצחק אבינו כמו היום הזה שהוא ראה את מי? את הנכדים. ויש, סליחה שאני אומר את זה, כאלה ילדים שאני לא מאחל להם חד ושלום רע, מהשמיים יעשו את מה שצריך, אני לא מאחל לאף אחד רע, אבל לא להראות לסבא וסבתא את הנכדים זה פשע נגד האנושות. דיבר איתי איזה מישהו מראשון לציון, זה היה, אמר לי, הרב, אני רוצה לספר לך משהו. קניתי לבן שלי צעצוע מצעצועי מורן בראשון לציון שהוא היה בן 3. עד היום הצעצוע הזה הרב ליד הדלת, היום הוא בן 13. 10 שנים לא ראיתי את הנכד שלי, 10 שנים לא פגשתי אותו. דעו לכם, קהל קדוש, אני לא אומר לכם את זה בגוזמה, אני אומר לכם את מה שהזוהר הקדוש אומר. אם לא כיבדת את הוריך, שזה אחת המצוות הכי חשובות שקיימות בלוחות הברית, עד שרבי שמעון בר יוחאי כותב במחילתא, הלוואי תורתי עזבו ואת הוריהם כיבדו. אמר הקדוש ברוך הוא, הלוואי תורתי עזבו. טוב, תעזוב את התורה, אבל את אבא ואמא שלך אתה תכבד. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, לא כיבדת את הוריך, ילדיך פי 500 לא יכבדו אותך יותר. אם אתה חושב שהדמעות האלה חד ושלום של אמא או של אבא ייעלמו, אתה טועה. הם לא, הם לא. לקראת השנה הזאת החדשה, הכי חשוב בעולם בשבילכם, אני אומר לכם, להתחזק במצווה החשובה והענקית הזאת, כיבוד הורים, לכבד את אבא ואמא. אני אומר לכם, תסתכלו טוב, סליחה שאני מתחיל דווקא מהם, סליחה שאני בכלל מזכיר את השם הזה, אבל זה דברים שמתקשרים. אתה רואה את זה, שאתה רואה את השחקן הכדורגל הזה מספר אחת בעולם היום, רונלדיניו, איך קוראים לו, רונלדו, שהוא נכנס עם הגביע של פיפה, הוא נכנס עם גביע של פיפה ביד אחת ועם אמא שלו מחובק בצד השני, ואומר שלי לא היה מה לאכול, היא עזרה לי. ככה רואים אותו מחזיק, שלי לא היה מה לאכול, היא נתנה לי. ראינו אותו, הוא אמר שכל חודש הוא נותן לאמא שלו $50,000 לעזרה, וזה לא מספיק, הוא צריך לתת לה יותר, עד שהוא העביר אותה אליו לגור הביתה. טוב הרב, הוא יכול, אל תשכח מאיפה הוא בא, מהחולות, לא היה לו מה לאכול. סליחה שאני אומר את זה, באיזה מצווה עשיו החזיק, איזה מצווה זו הייתה? כיבוד הורים. אומרת התורה, כל העושר שאתה רואה שיש היום לכל הדומיניקנים, הוותיקן, הנוצרים, זה רק בגלל אחד, שהסבא של הסבא של הסבא שלהם, של הסבא שלהם, כיבד את ההורים שלו, כיבד את אבא שלו.
איזה הצלחה. אותו דבר גם עם השני, עם הרונלדיניו, אותו דבר. גם שאימא שלו הכל, למה? לכבד אותם, לאהוב אותם, לשבת איתם. הנה, אני אומר לכם עכשיו את זה. הגיש שלי לפני כמה ימים, האח של אשתי עשה תאונת דרכים עם אופנוע, נפצע בגולגולת, נפצע בפנים, השם ירחם, השם ישלח לו בעזרת השם רפואה שלמה ובריאות איתנה. מי לא זזה מהמיטה שלו? איפה החברים? איפה המשפחה? איפה החברות? אף אחד לא בא. מי לא זזה מהמיטה שלו? אמא שלו. יש אחד בעולם הזאת. כולם יגידו אתה מכוער, היא תגיד אתה יפה. כולם יגידו אתה טיפש, היא תגיד אתה חכם. כולם יגידו אתה עבריין, היא תגיד אתה צדיק. זאת אמא שלך. כולם! אף פעם היא לא תנטוש אותך בחיים. חוץ מכבוד אנשים פה, אני אגיד איזה משהו עכשיו שהרב שלי אומר אותו. אחד בעולם הזאת לא תדבר אותך מזונות, לא תיקח אותך לבית משפט אף פעם, לא תמרר לך את החיים. זאת אמא שלך. תכבד אותה. אתה לא יכול, תתקשר אליה לפחות פעם ביום. תגיד לה כמה היא חשובה לך, שהיא תדע את זה. איך הרב שלי אמר? אבא שלך מתקשר אליך, אתה יכול, תברר לי כמה עולה זה וזה? אל תברר, לך תקנה לו. שאתה רצית נעל נייק, אתה לא הלכת, אבא, אתה יכול לברר לי כמה עולה. אתה הלכת, אמרת לו, נכון? הוא רק אומר לך, תברר לי כמה עולה זה וזה. לך תקנה לו, תפתיע אותו. אתה רואה את אבא שלך הולך 10 שנים, אותם בגדים. לך תקנה לו בגדים. לך תעשה בשבילו. מי שהשם חנן אותו. לך תעזור לו. אבל הוא לא עזר לי, הוא לא חייב לך. היא לא חייבת לך, אמא שלך. אתה חייב לה. אתה חייב לו, הם לא חייבים לך כלום. אתה חייב להם. אומרת התורה, אומר הכלי יקר, בזה שהם הביאו אותך לעולם הזה, נגמר. אתה כבר חייב להם. מפה ואילך. הם לא חייבים לך כלום. אבל הרב, הוא הביא לאחיו, הרב הביא לאחותי, שתוק. זה הקדוש ברוך הוא הביא להם. אתה בעל אמונה, נכון? אתה מאמין בהשם, כן. יש אנשים, אני אומר לכם, מתנהגים לאחים שלהם כמו מלווים בריבית, באכזריות נוראה. לוקחים אותם לבתי משפט. הרב, אני לא רוצה את הכסף. אני אעשה בכסף הזה ספר תורה. הבן אדם אכזרי אתה. אתה לא בן אדם. אתה לא בן אדם. אתה גם לא אוהב את ההורים שלך. את ההורים שלך אתה בטוח לא אוהב. איך שנגמר, אתם לא מאמינים איזה דברים אני שומע. איך שנגמר הלוויה, עוד הקבר חם. מה עבר? חודש, חודשיים? בוא נעשה חלוקה, בא אח ההוא, בוא נראה, בוא, איך הם מחלקים את העוגה. עוגה? ההורים שלך נפטרו, אתה קורא לזה עוגה? אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אין לך כבוד? אתה לא אהבת אותם אף פעם. למה לא אומרת הגמרא על רבי בנאה? הגמרא שם אומרת את זה, שהיו לו 10 ילדים. זה היה עם הסיפור הזה, זה היה לא לרבי בנאה, לאחד מהתושבים שהיה איתו. שהוא נפטר, בא ונתן את הכתב של הירושה ביד של רבי בנאה. אמר לו, אני גיליתי שכל 10 ילדים שלי כולם ממזרים, חוץ מילד אחד. כל הילדים זה לא שלי בכלל, חוץ מילד אחד. ביום של החודש תפתח את הצבא. רבי בנאה עומד וקורא את הצבא. אבא אמר, בצבא מי שיקה את הקבר הכי חזק יקבל את הירושה. באו האחים, זה לקח את זה, זה לקח מוטות, בום בום קרו. ואז הוא כתב בסוף, מי שתראה אותו בצד זה הילד שלי. הילד היחיד הזה שתעמוד ותראה אותו בצד, אני לא יודע מי זה, רק אתה יודע מי זה. שלא שבר את הקבר שלי, זה הילד שלי. עמד שם איזה ילד אחד בצד, אמר, אני לא יכול להרביץ לאבא. אני לא יכול לקוט את אבא. כולם כבר שברו את המצבה, שברו את הכל. אמר לו, בוא, אתה הבן שלו.
מי שיודע להכיב להורים, סליחה שאני אומר את זה, דברים לא פשוטים. התורה, הגמרא אומרת לו, הגמרא אומרת עליו. כל זה רבותיי, כל מה שדיברנו פה היום, זה רק בשביל שנתחזק בדבר אחד. במצווה הענקית הזאת, הגדולה, העצומה הזאת, של הכיבוד הורים. הנה פה, המשפחה היקרה, עשו היום שיעור תורה לעילוי נשמת האמא, האבא, סליחה, נשמת האבא. אתם יודעים מה זה בשבילו עכשיו? אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים את זה. זה מכבדו במותו יותר מבחייו. כי כשהוא היה פה, אז היו באים, עוזרים לו, נותנים לו, הוא יכול להגיד, הוא יכול לבקש. הגמרא אומרת, עכשיו הוא לא יכול לבקש שום דבר. שהבן עומד ואומר את הקדיש על אבא שלו, הוא מדליק לו את האור מבחוץ לתוך החדר שהוא חשוך. כי בפנים אין מתגים, רק בחוץ. שהוא אומר, התגדל והתקדש שמי רבה. מה זה קשור בכלל לנפטר? זה לא קשור לנפטר. אתה מעלל את הקדוש ברוך הוא שאתה אומר את הקדיש. כשאתה עושה שיעור תורה, אתה מגדיל את הקדוש ברוך הוא בעולם. אתה מגדיל תורה ומאדירה. מספיק שיהודי, יהודיה פה עכשיו אחד יצאו ויגידו, אתם יודעים, אני אקח מהשיעור של אברהם, אני אקח ממנו איזה משהו קטן, אני אשלח לאמא שלי הודעה כל בוקר. אתם יודעים מה זה עושה לאבא הזה בשמיים? וכל שכן לאבי לפי הבדלות, להורים שחיים פה בארץ איתנו. מה זה בשבילהם שהבן שלהם בא אליהם ומדבר איתם? אומרת התורה בהלכות יום הכיפורים, ללכת ולבקש סליחה מאבא ואמא, לנשק את ידיהם, שכמה הדבר הזה הוא חשוב. וההורים לא יהיו אכזרים מלמחול, חלילה, שילד, חס ושלום, שההורים שלו מקפידים עליו, חס ושלום. שומר הזוהר, שזו אחת הסיבות שמברכים את הילדים בשולחן שבת, ואומרים להם, למה? שירד הקפדה, אם הילד חד ושלום כעס על הילד, האבא, הוא כעס על הילד או על הילדה, ביום שישי הוא מברך אותם, הלכה הקפדה הזאת. כי כשהורים חד ושלום מקפידים, אתם יודעים מה? אספר לכם איזה מעשה אחרון. לפני 3 שנים הייתה מתקשרת אליי מישהי, לא אגיד מאיזה מקום פה בארץ, הרב יברך אותי ששני הבנות שלי, פלונית ופלונית, יחזרו לדבר איתי. מה, למה, מה קרה? כל פעם, כל שישי, קבוע. הייתה מתקשרת לטלפון של הארגון, הייתי עונה, הייתה זה, בבקשה, טוב? זה היה לפני 3 שנים. אחרי זה 5 חודשים אני שואל אותה, תגידי לי, עשית קצת מרנה דחושבנה? עשית קצת חשבון נפש עם עצמך? ישבת לראות מה, מי ומה קרה ולמה ואיך ו... היא אומרת לי, תראה, אני לא... תראה, איפה ההורים שלך? הרב, הם נפטרו. מה, לפני כמה זמן? אמא נפטרה לפני כמה שנים ואבא נפטר לפני 22 שנה. ומה היחסים היו ביניכם? תראה, עם אמא דיברתי, עם אבא לא הסתדרתי. מה היא אומרת לי? אפילו ללוויה שלו לא הלכתי! אמרתי לה, עכשיו את מבינה למה הילדים שלך לא רוצים לדבר איתך? אמר רבי סימון, כל המידות בטלו בעולם מלבד מידה כנגד מידה. קדוש ברוך הוא עושה הכל בחשבון אחד על אחד. אתה כיבדת, יכבדו אותך. אתה נתת, ייתנו לך. נתן, אתה כותב את זה גם הפוך, גם אתה מקבל נתן. הכל אתה מקבל בחזרה. יש פה למישהו הורים, ברוך השם שהם בחיים, תאהבו אותם, תכבדו אותם. חד ושלום פגעתם בהם, תצאו מפה מהשיעור, תרימו טלפון. אמא, אני מבקש סליחה, אמא, אני פגעתי בכי פעם. אמא, אני מבקש סליחה ומחילה. אמא, אני רוצה שיהיה לנו חיים טובים, רוצה שתאריך ימים, רוצה שיהיה לך בריאות איתנה, אני אוהב אותך, אמא. היא מחייכת עכשיו כמו שהוא חייך? הקדוש ברוך הוא גם מחייך, גם אתה תחייך. אבל אם אתה חד ושלום תעציב אותם, אני אומר לכם, אל תתעסקו עם השותפים של הקדוש ברוך הוא. אף פעם לא. אבל הרב, קשה לנו איתם. הם הורים ככה וככה. גם לזה ההלכה נתנה פתרון.
גם על זה הלכה דיברה, על הורים שהם ככה וככה, והכל יש פתרון. רק מה? אל תפגעו בהם. יש מחלוקת בין השולחן ערוך לרמב״ם, אם צריך לכבד הורים רשעים, דהיינו שלא שומרים תורה ומצוות, הולכים נגד השם. אחד אומר צריך, אחד אומר לא צריך, שניהם מסכימים שאסור לצייר אותם. וההלכה נפסקה שצריך לכבד הורים אפילו שהם הולכים בתורה ובמצוות. כמעט כל שבועיים אני מקבל טלפון, לא עליי, על הרב שלי. הרב יכול לשבת סנדק בברית מילה. כן, תגיד לי, אבא שלך ישב? תראה, אבא שלי קצת לא שומר תורה ומצוות. עכשיו, אני, אין לי את היכולות כמו שהרב יכול לבוא ולהגיד לו את זה. אמר לו, לא, רגע, שנייה, עוד מעט אני, הרב יתקשר, אנחנו נדבר. הרב מתקשר, תגיד לי, בן כמה אתה? אני בן 32. 32 שנה, אבא שלך חיכה שיבוא נכד, ואתה רוצה שאני אשב סנדק? אתה ילד חוצפן. אתה ילד מאוד חוצפן. כי אני לא כלום ליד אבא שלך. כלום! ליד אבא שלך כלום. אבא שלך יותר חשוב מכל אדם בעולם. מכל רב הכי גדול, מהרב שלך. לא, אבל הרב כתוב בגמרא, אני יודע מה כתוב בגמרא. אני יודע מה כתוב במשנה. שרבו, עבדת רבו, אני יודע, זה דובר על הרבנים של פעם. שהיו מוסרים את הנפש על התלמידים, ויש כאלה גם עד היום, אבל לא כולם כאלה. אבל כל הרבנים, כולל כולם, תקראו, יש ספר ברית בציון של הרב בן ציון מוצפי, הוא כותב שם, שאם ההורים חס ושלום מקפידים על הרב הזה שיבוא לשבת, ורב לא שואל, אבא ישב, סבא ישב, אבא של הקלה ישב, אין דבר כזה. כל הגדולים, כל גדולי ישראל, הוא מביא שם את הרב עובדיה, ומביא שם עוד כמה רבנים, שהם כתבו תשובות שלמות על זה בהלכה. באנשים הכי גדולים שיש. אף רב לא יותר חשוב מאבא שלי. תקשר לרב שיש לך בעיה, תקשר אליו. הרב שומע, אני צריך 120 אלף שקל, רודפים אחריי, כל מיני מלווים, הרב, אני צריך... תקשר אליי עוד 10 דקות, אתה מתקשר, המנוי אינו זמין. תקשר לאבא, מה בטח, מחר בבוקר אני אלך לבנק, אם צריך, נמשכן את הבית. אני מכיר הורים כאלה, זוג הורים כאלה מיבנה. שעברו לגור אצל ההורים שלהם, בני 90, הורים בני 60, עברו לגור אצל ההורים של ההורים שלהם, בני 90. מכרו את הבית, שילמו לילד את כל החובות. בית שהם עבדו עליו כל החיים. למה? כי החיים האלה זה הילדים. תטפחו את הילדים האלה. תשימו אותם במקומות שלומדים תורה. שמלמדים שאבא ואמא שווה אלוקים. לא שאבא ואמא זה זוג חברים שלך. אתה יכול להגיד להם יאללה יאללה, או כן כן הבנתי, או נו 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 בסדר, נו טוב, ביי ביי ביי. תפתחו לנו פה מקומות. למה, אין פה מקומות? אין? מעשה, הוספת לי עוד שם בעייתי פה. מעשה אחרון, בגלל שהיא אמרה ואני מסיים. תקשיבו, אני לא אמשוך אתכם, יותר מדי יש לי גם עוד שיעור ברחובות. תקשיבו. בחור, חבר שלי, אח, 25 שנה, אמר לי, הרב, אני רוצה שתבוא איתי לפגישת עסקים. אמרתי לו, איזה פגישת עסקים? אמר לי, נדלן. אמרתי לו, אבל אני לא מבין שום דבר בנדלן. אני אדבר איתי, אביי, רבא, גם בזה אני בקושי מבין, אבל קצת גמרא, בוא נדבר. לא, לא, אני רוצה שתבוא איתי אתה. אמרתי לו, אני לא מבין, אבל הוא אומר לי, אתה מבין באנשים. תבוא איתי. טוב, בוא, יאללה, הלכנו. אנחנו יושבים, מגיעים שתי ברנשים על טימאקס, טרן טרן, עושים לך זה, יורד עם כסדה ביד, יורד עם זה. תקשיבו טוב, הוא יורד עם 7 אייפונים, שם אותם על השולחן ככה, טק, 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 טק. איש עסקים, מראה עצמו איש עסקים. הוא לא יודע שזה לא עושה עלינו רושם בכלל, כן? אצלי זה לא חשוב מה הוא מביא, או מה הוא לובש הבן אדם, אלא מה יש לו בלב, זה הרבה יותר חשוב. בא, מחלקנו את הדפים, אני מסתכל על הדפים, כאילו אני מבין משהו, מעיין, מסתכל, מסתכל ככה, כאילו אני מבין מזה. פתאום קורה משהו נגד הטבע. 7 אייפונים שלא מצלצלים.
מה כתוב? אמא שלי יקרה, אמא שלי יקרה, אמא שלי יקרה, אמא שלי יקרה, שבע. מה הוא עושה? מסנן, טק, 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 טק. מסנן את אמא שלו. עוד פעם היא מתקשרת. טק, טק, מסנן. עוד פעם היא מתקשרת, פעם שלישית. מסנן. פעם רביעית היא מתקשרת, אני אומר, די, דחי לה, תענה לה, תענה לה רגע. עכשיו הוא יושב לידי, אני שומע מה היא אומרת לו. הלו, ככה, הלו. כן, מה קורה? טוב. מה, אמרת שתבוא. כן, עוד מעט אני אבוא, אמא, אני פה באמצע הפגישה, אמא. אבל אמרת, הכנתי לך שניצל, גם אתה לא עונה לי, כפרה עליך, אני מפחד, אתה על האופנוע הזה כל היום, אני כולי בפחדים. למה אתה לא עונה לי, אתה ככה מדאיג לי, טוב, אמא, אני אדבר איתך, טוב, ביי, ביי, ביי. ניתק את הטלפון. המשכנו את השיחה כרגיל, לא קרה כלום. חבר שלי אמור להרוויח בחמישה חודשים, בשבעה חודשים, לא זוכר, 250 אלף שקל, מעסקה של נדלן. שם את הכסף, נוצא תשואה של 250 אלף. נו, נו, הרב, נו, אחרי הפגישה הם הלכו, אנחנו הלכנו. נו, נו, הרב, מה? תגיד לי מה אתה אומר. אתה רוצה לשמוע את דעתי? אל תחתום איתו. מה, הרב, מה, למה? תראה, מי שמוכר את ההורים שלו בשביל 250 אלף שקל, אותך הוא ימכור בשביל 5 שקל. 5! לא 250, 5! מה, הרב, אתה לא מגזים קצת? אני לא מגזים. זכור מה אמרתי לך. 250 אלף שקל, אתה לא תרוויח ממנו. כי אנשים כאלה זה אנשים מסוכנים מאוד. מי שלא מכבד את ההורים שלו והוא כפוי טובה אליהם, ואמא שלו מדברת איתו ככה וזה מה שהוא עונה לה, דע לך, הוא בן אדם מסוכן. אתה בטוח? כן. בשביל מה הבאת אותי? תעשה מה שאתה רוצה, אני אמרתי לך את דעתי. לא עבר כמה חודשים, אנחנו רואים שני הברנשים האלה, לא זוכר איפה הוא עשה לי העבר של איזה אתר אינטרנט, שניהם נעצרו. היו הקצנים מאוד גדולים. כי זה רק מה שיכול לצאת מאנשים כאלה. מישהו בן אדם כזה כפוי טובה, זכרו מה אמרתי לכם, הוא בן אדם מסוכן. קהל קדוש, אני מקווה שהשיעור הזה לא היה כזה, למרות שאני כיוונתי שהוא יהיה כזה, אבל אני רוצה להגיד לכם שבאמת באמת לא באתי לפגוע באף אחד כמו שאמרתי, אבל במי שפגעתי בו אני מקווה שפגעתי בו בול, כי זו הייתה המטרה של השיעור, שאנשים ידעו ויבינו שיש לקדוש ברוך הוא האלה שני שותפים, שגם אם הם בעולם הזה, כל שכן בעולם הבא, אף פעם לא פוגעים בהם, תמיד מכבדים אותם עד סוף כל החיים. כיבוד הורים אפשר לעשות גם לא באזכרה, גם בשבוע של אחרי, גם בכל החיים, גם שזה לא חל באותו שבוע, בהכל, כי ההורים קשורים בך בלב ובנפש לעולמים. אמא מברכת אותך, אומר הפה ליועץ, בוודאי שהברכה תתקיים. אתה יודע למה? זה לא רב ב-18 חי שעושה לך מי שברך ואחרי זה את מי שברך. זה מי שברך ומי שברך. 18 שקל והוא בורח. אמא מברכת אותך מהלב ומהנפש. אמא רוצה שיהיה לך טוב. הרב עוד 10 שניות הולך. אמא רוצה שיהיה לך טוב. בגלל זה הוא אומר, לך תבקש ברכה מאמא כל ערב שבת, שוודאי הברכה הזאת תתקיים. קהל קדוש, נגיד שבעזר השם כל השיעורות וכל הדברי תורה שאמרנו אותם יהיה לעילוי נשמת המנוח, היה לי עליו בן תדלש וגונדרית אברהם בת דסטה וצייגי צייגי צייגי אילי בן גונדרית ופסה היה לי בן גונדרית ומדן היה לי בן גונדרית ומקונן בן דאיה דאיה ורבקה בת תמניו ואסתר ממית בת רבקה ותמגו בת איך? תמניו למה זה עם גימל? תמניו בת איזה נגש? אז נגש רוח השם תניחנה בגן עדן. אני אגיד לכם, כמו שאנחנו פה מחייכים, אני בטוח שהם היו אנשים שאוהבים גם לצחוק וגם לחייך, אני בטוח בזה, כי זה מה שאומר הזוהר הקדוש, איך שהקהל פה מתנהל, בוודאי ובוודאי שגם הם ככה היו. קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שהמשפחה היקרה פה הזמינה,
אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל קדוש, תודה רבה לכם על זה שהיינו פה ביחד ועשינו את השיעור של התורה הזה. מי ייתן ואנחנו תמיד ייפגש פה כולנו בבשורות טובות ובישועות ובנחמות. תודה רבה לכם שהזמנתם אותנו, חנדה ושימון היקרים, קדוש ברוך ישלח לכם ברכה, הצלחה בכל מכל כל, בנים שכרים לעבודתו יתברך בעזרת השם, שתמיד תמיד תהיו יחד בשלום בית גדול ובאהבת תורה וביראת שמיים, ושתמיד אתם תעשו שיעורי תורה ותגדילו תורה ותאדירה בעזרת השם, ושתהיה לכל הקהל הקדוש הזה שנה טובה ומבורכת וגמר חתימה טובה בעזרת השם, ושיהיה לכולם ברכה, הצלחה בכל מכל כל ומהרה בימינו אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש על ישראל. אמן.